ובא אלינו הסבא, מי רוצה לשמוע מעשה בגזר, זרע אותו בגן לירק, סבא אליעזר, גזר כמוהו גזר, זרע אותו בגן לירק, סבא אליעזר. אני מחזיקה ואתה מושך, תפשוט שם את הידיים ושבו לי. הנה סבא אליעזר בא. אל גן הירק סבא אליעזר, אחת ושתיים, פשט ידיים ומשך בגזר, משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר, משוך ימינה, משוך גם שמאלה, לא רוצה לצאת לגזר. בוא נקרא לסבתא. סבתא! איזה סיבוב. הנה סבתא, כל הכבוד סבתא. אחת ושתיים, בשתי ידיים, מחזיקים לו במותיים, ומושכים, משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר, משוך ימינה, משוך גם שמאלה, לא רוצה לזוז לגזר. סבתא, תקראי לאביגיל. אביגיל! רצה אביגיל אל סבתא לעזר, בשתי ידיים, סבתא ואביגיל מושכים, משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר, משוך ימינה, משוך גם שמאלה. אוי, איזה גזר עקשן. למי נקרא? לכלבלב, הופ הופ, הופ הופ, אבא, הופ הופ, תנברח. בואו תתקדמו קצת שיהיה להם מקום. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר, משוך ימינה, ולא זז הגזר. אוי, הכלב, איפה החתול הקיק? מיאו, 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 מיאו. אחת ושתיים, פשט ידיים ומשכו בגזר, משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר, משוך ימינה, משוך גם שמאלה, ולא זז. אוי, אני צריכה עכבר שיעזור לכולם בחוץ. אחת תתקדמו קצת כדי שתוכלו ליפול עוד שנייה. הם צריכים ליפול אחורה בסוף. משוך בגזר, משוך בגזר, כמוהו גזר, משוך ימינה, משוך גם שמאלה, תנו לי את הגזר, תודה. אנחנו נוספת את כל הדברים עכשיו. את הסבא שלך כבר. עומר, את כל הדברים. עומר. תודה. תודה. בואי לולה.